אחת המצוות שיש בסוכות, אבל לא רק, זאת מצוות העלייה לרגל. ויש דעה, כותב רבנו בכייה, שעולים ברגל. אבל הגמרא בירושלמי אומרת שאפשר גם לעלות בבהמות יותר מזה. הגמרא אומרת שעם ישראל הוא עם עשיר. ויש לו מספיק לעלות גם כן... בבהמות, וסוסים, וכרכרות, וכולי. ומהי נפקמינה? ל... לעלייה לירושלים היום. הרי ברור הוא שאין שום אפשרות לעלות במכוניות לירושלים כשיבנה בית המקדש. תעשו חשבון, נהרו אליו כל העמים. זה... ברוך השם, בונים רכבות. אמר לי פעם שר התחבורה, בונה אותם בשביל ירושלים. המצווה היא לא רק בזמן שהבית המקדש קיים. חתם סופר כותב, שגם בימינו יש מצווה, והר"ן כותב שהסיבה שאנחנו דוחים את בקשת הגשמים שבועיים אחרי סוכות, היא בגלל שגם בימיו יהודים היו באים לארץ ישראל מכל סביבותיה. ויש ספר חסידים כותב על רב גאון, שהיה בסוכות מגיע מבבל לארץ ישראל, ברבי גאון היה בזמן הגאונים, אחרי החורבן, והיה עושה הקפות. הקפות, סוב הציון והקיפוע. בהושע הנא הקפות, זאת אומרת, אתה לא יכול להקיף את המזבח, לפחות תקיף את ירושלים. ויש מי שכותב שבימינו זה מצווה דאורייתא. למה זה מצווה דאורייתא? זה בגלל שעלייה זה מצווה דאורייתא, משפט שיש. לשכנוע תדרשו, ובאת שם, אתה צריך לראות את השכינה, לבוא לכותל, לבוא... למקום השכינה. אז גם מי שלא יכול השנה להגיע בגלל הסגרים וכולי, בלב צריך להיות שם. ולהתמלא בשמחה כאילו הוא שם. ולרקוד כאילו הוא בשמחת בתושבי אביו, וכאילו הוא רואה את הרבן גמליאל, הוא כאילו הוא רואה את, ה... את המזבח, וכאילו הוא רואה את השכינה, את האור, את ה... פורע סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל יהי רצון במהרה בימינו אמן.